עכשיו אנחנו נכין את ג'וני הג'יני. אנחנו נתחיל מהמבנה עצמו, מהמעמד של השד. אז קודם כל הזרועות. יש לנו שלוש זרועות. האחת קצרה יותר, הקצרה יותר היא האמצעית. נדביק אותן אחת על השנייה. ונניח בצד ליבוש. את הבסיס אנחנו מרכיבים בצורה הזאת. החלק עם החור המרכזי הגדול הוא התחתון ביותר. מעליו החלק שיש בו חריץ אחד בלבד במרכז. ולבסוף החלק עם החריץ והריבוע. הוא העליון ביותר. נדביק אותם אחד על השני. בזמן ההדבקה אתם חייבים לוודא שהחריצים הארוכים נמצאים בדיוק אחד מעל השני. ככה זה נראה. חריץ אחד והריבוע, ומהצד השני הריבוע הרחב והמלבן הקטן. עכשיו אנחנו מתחילים להרכיב את הסטנד עצמו. אז במעמד הכנפיים למטה יש להם סימון לקיפול. אנחנו משחילים אותם דרך החריץ, מקפלים אותם ומדביקים אותם בדיוק במקום המתאים. הדבר הבא זה המחזיק של הג'יני. אז גם פה, אם תשימו לב בגב, יש לכם סימונים שמסמנים לכם איפה לקפל. אתם מקפלים אותו בצורה כזאת. ולמה? המלבן הרחב יותר, הארוך יותר, התחתון, נכנס מתחת בחריץ המתאים, ולכאן אנחנו מדביקים אותו. והמלבן הקטן יותר נכנס פה. אל תדביקו עדיין, אנחנו צריכים להשחיל קודם את השד. תדביקו את החלק התחתון, שיהיה לו מספיק זמן להתייבש, אבל רק את החלק התחתון. ועכשיו נעבור לקפל את השד. את השד שלנו אנחנו משחילים בתוך הזרוע, ואחרי ההשחלה אנחנו יכולים להדביק גם את הצד השני. Okay. עכשיו צריך להמתין טיפה שיתייבש הדבק. אם אתם ממהרים אתם יכולים לשים נייר דבק שיתפוס. אם לא תמתינו דקה, הדבק יתייבש ואז תוכלו להמשיך. כדי לעזור לשד שלנו לרחף באוויר ולהישאר במקום, אנחנו נעזר בקצת ידע מדעי שיש לנו. לכל אחד יש שני מגנטים, והמגנטים האלה הם מגנטים חזקים. כשהמגנטים מופנים בכיוונים נגדיים, פלוס למינוס או מינוס לפלוס, הם מושכים אחד את השני. אז אנחנו מדביקים מגנט אחד בראש של הג'יני, ומגנט שני אנחנו משחילים
בסטנד במקום המותאם. שימו לב שהם מושכים אחד את השני, ולפי זה תדביקו אותם. אתם רואים? מושכים. אז אנחנו נדביק אותם בצורה הזאת לראש של השד. תחזיקו דקה שמתפס. ועכשיו כשנעמיד את השד, המגנטים ימשכו האחד את השני והוא יישאר במקום. אם נוציא את המגנטים מאחד החלקים, אתם תראו שהשד מיד ייפול. מה שמחזיק אותו זה המגנט ולא הבסיס. עכשיו ג'וני מרחף.